מה עשית? תושב מפריע! אתה פעם ראשונה אומר לי לעזור. אתה פעם ראשונה אומר לי לעזור. תעמוד פה. פעם עשירית אמרתי לך. תיכנס לבפנים. העסק יצא משליטה. הוא פצוע. איפה האלץ שלך? לא הייתם מתרגעים, בושה! בושה! תתבייש! תתבייש! בושה! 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 7 באוקטובר 2! בושה! בושה! ואין לנו שום חלק ונחלו בשלטון הכל ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה עם ישראל כופר בעבוד אזורי הציוניסט לא יכרע ולא ישתחווה אנו יהודים נאמנים לשלטון המחתיוי יויצא מן האורגו משתמשים בשם הזה בשביל המטרות הפוליטיות של האינטרסים של התנועה הציונית. אבל ציונות ויהדות זה שתי הפכים. יהודים דבר ראשון זה שומרים תורה, שומרים יום שבת, שומרים את המצוות של התורה. הציונות זה בכלל לא המוטו שלה. לציונות יש חוקים משלה, אין לה שום סמכות לחוקי התורה. לכן, זה שהציונים הקימו כאן מדינה, כפרו כאן מדינה על כולם, מדינה בנוסח הציוני, כואב לנו מאוד. הרבנים יצאו נגד זה. זה קורא המשטרה. היום הציונים מציינים 76 שנה לכפירה שלהם, שהם הקימו מדינה פה בארץ הקודש, ולאור זאת אנחנו היהודים מציינים יום אבל. אנחנו צמים, תענית ציבור, מתפללים כל היום, ואחר כך יש תהלוכה עם שק ואפר שיוצאים לרחובה של עיר, ומשם אנחנו הולכים עם שלטים אנטי-ציונים, וכשהמשטרה ראתה זאת, אז הם התנכלו לצועדי התהלוכה, והם עצרו שני צועדים, שני מפגינים, ואנחנו מותקפים תמיד על ידי המשטר הציוני, לאור זאת שאנחנו יהודים אנטי-ציונים.